אז מה קורה אנשים? פה אני עושה עכשיו אנבוקסינג של 4 חבילות של בייסיקל. יש פה 2 דרגונבק, כחול ואדום, ופה 2 בייסיקל סטנדרט, גם כחול ואדום. בואו נתחיל עם הסטנדרט. אוקיי, אני פותח את החבילה. עכשיו שימו לב, זה קלפים חלקים מאוד שמעתי. יש לי פה עוד קלף כזה. סתם הקלף הזה. הנה, זה באמת חבילה מאוד נוחה. באמת נוחה. עכשיו אנחנו עוברים לבייסיקל הכחולה, והנה עכשיו פתחתי את הבייסיקל הכחולה. זה בעצם זה אותו דבר, זה פשוט נראה לי שזה יותר יפה הכחולה. לא, גם זה מקבל 2 קלפים כאלה שלא צריך. יש פה ג'וקר. הנה 2 קלפים שם, לא צריך אותם, אני שם אותם פה בצד. טוב, עכשיו נפתח את הדרגונבק הזאתי. טוב, אז הנה הדרגונבק הכחולה. וואי. וואו. וואי, איזה נוחות הם. אני בסוף אציג את כולם, כמו שאתם רואים יש לי את כל אלה. עכשיו, אני אפתח את הדרגונבק הזאת. טוב, אז אני פתחתי את הדרגונבק האדומה. יש לי פה 3. נראה. טוב, אני עכשיו אציג את כל הקלפים לאט לאט מההתחלה. טוב, אז קודם כל בואו נתחיל עם זאתי, הבייסיקל האלה זה ככה נראים הקלפים. ככה ההרגשה שלהם כזאת זה לא פלסטיק, הם ככה נראים. נפרוס אותם פה, ככה הם נראים. טוב, עכשיו אני חושב שזה אותו דבר. כן, זה בערך אותו דבר, לא בערך. הנה, ככה. הקלפים פה, נגיד, תסתכלו פה. ובוא נחפש פה 4 טילטן. נגיד 4 לב. זה אותו דבר. כן, זה אותו דבר. עכשיו, אלה באמת יש מה להראות בהם. אלה מיוחדים. יש פה, זה לא אותו, נגיד במקום לב אדום יש לב כחול, נגיד. יש לי פה גם 2 קלפים שאני לא צריך, אני אשים אותם פה. עכשיו תסתכלו. ככה הם נראים. אתם תסתכלו איך זה נראה. זה באמת, אני מת עליהם. זה באמת קלפים נוחים מאוד. ויש אותם שהם יותר יפים, לדעתי הם יותר יפים. ממליץ מאוד, קניתי את החבילות האלה מצ'יקו ודיקו, ממליץ מאוד ללכת,
תסתכלו נגיד איך הנסיך נראה פה, הוא ירוק, יש לו גם פרצוף אחר. נגיד, הנסיך. תסתכלו את הנסיך פה. ואת הנסיך פה נגיד, תסתכלו, זה לא אותו דבר בכלל. זה אחר. רואים, תסתכלו. את ההבדל, תסתכלו את הפרצוף ותסתכלו את הפרצוף הזה. הם גם, אני חושב שהם אותו גודל. הם אותו גודל בערך. כן, הם אותו גודל. הם פשוט, זה שלהם יותר, הם יותר עבים. נגיד, בואו נרגיש פה וזה. זה אני חושב יותר עבי קצת. שתיהם עבים. טוב, אני בעצם הראיתי לכם הכל, עשיתי ריוויו קצר על ארבעת החבילות שקניתי. טוב, אז יאללה, ביי. נתראה בסרטון הבא בקסמים.